allowed to speak to every gay ones. אחי. כן, אחי. אחי, די, נו, אחי, נו. אחי, למה אתה מת כל שנייה, אחי? אבל אחי, למה... כן, כן, אחי, התחלתי, כן, אחי. וואי, וואי, הכין אותי לבולה, אני אומר לך, עפתי 30 קילומטר באוויר. היי, זה כאילו קבוצת תמיכה מה שהם לא כזה. אבל אחי... אז זה באתי גארדיאן דאון. הם לא סיוטים. איפה האקו, אחי, אחי, איפה האקו? אחי, הוא מת, פשוט... פשוט מחקנו אותו, אחי. הנה, הנה, הנה. הנה, עכשיו האיקו עושה פה ספון. האיקו. וואו, כל כך כבר לא מפחיתי מאז הרייד. אני פה עושה להם בני גולדסטיין, ונשים גם פה. איזה בני גולדסטיין? זהר, אחי, אחי, זהר, יש להם אחי. אחי, אחי, זהר. אחי, אני עושה להם פה משחקי הרעב שתיים. אני שם... two of coins, אחי, אתה יודע מה? אני אשים גם עוד אחד בשביל הקוטה. אחי? מכיר את כל אלה שאומרים אחי כל הזמן? אחי? באמת אחי? יואו אחי, מה עשו לך? זה היה כזה חבר'ה, יש פה אחד! עשו אותו! קיל הם! אחי, אל תעשה ספאון, אחי, אני בא להחיות אותך, אחי. אאוץ', אחי, אחי, הוא... תקשיב, הוא פשוט מתעלל בי עם היריות שלו. הייתי 3 קילומטר מהקבל, ועדיין הייתי... אוי, פאק, הוא לידי. פאק, אני מת. נפלתי מהמפה, תחי אותי, תחי אותי, לא נשאר לו הרבה חיים, פשוט תחי אותי. יואו! אימא, לא, למה אני לידו? יואו, אחי, לא שמתי לב, אחי! אימא, לא יריד! אימא, לא! טוב, אחי, יאללה, נו, אנחנו מתים, אחי. היא הפליץ עליי, אחי. מה זה זה? איי וואי אחי, איזה באס אחי. מה יש קטעים? איי. איי פאק. זה משהו נסתר, אתה רואה פה את קרוטה מחייך איפה שם? כן, כזה. שמעתי פה את הגארדיאן שורח, אני לא יודע מה איתך. לא רק הגארדיאן שורח. כלום, לא קיבלנו כלום, אחי. מה זה זה, אחי? מה? מה? upgrade אני חייב לטעון לו את הרילוד. אוקיי,
טוב, בוא נעשה עוד ונגארד. יאללה. חוץ לא ונגארד. בוא, בוא נעשה, מה אכפת לך? ננסה להשיג לאקזטיקה אישית. מה, אתה זוכר? שמעתם אותי אתמול? בנוגע עלה. אה? איך שמענו אותך אתמול? אתה במי שתפרקתם, שהרמקו שנכנס מתחת לקרית. אוקיי. תקשיב, מה, אתה לא אסקר פדה, אחי? מה נסגר איתך? מה זה כל הרעשים האלה? מה אתה עושה שם? אתה שותה קולה? כן. דעתי גיי. לא, כי זה כזה קשה. אני אינו שלח הודעה. מי שלח הודעה? הלו, עידן המתחנגל אוכל בתחת. יאללה, הביתה. איך, אידיוט, אני רוצה שתחזור הביתה בקלים. תגיד. זה נאצי, יצאתי הראשון. If Rasputin was protecting it, it's valuable. If Rasputin is taking it, it's our problem. אוי, וואי, נראה לי זה הרובוט. נראה לי זה רובוט. איזה רובוט? זה הקטן שלך. וואי, נראה לי זה אחד האחים, זה אחד האחים, אמרתי. זה אחד מהברודר. יופי, זה פחות נכנסנו באמצע. פאק. פשוט נעלם לי מול הפנים כזה. אורי פאק יום. אוי, שיט, התאבדתי עכשיו כמו מישן. אחי, די, די להיות מישן, די. ומי שנראה את הסטרים הזה, אחי, הוא כולו כזה. זה מעניין. הנה הסנייפרים הכי אופי בהיסטוריה. כן, נעלמו. סנייפר אבקס, אחי. מה הם כל כך אופי? נשבע לך ביום שיוצא אקזוטיק או לג'נדרי שזה הסנייפר של אבקסים, אחי? כל כך הולך להסיק את הדבר הזה. אני עדיין לא ויתרתי על הגובש אסקולה. לא, האסקולה זה בכלל, אחי, זה... אחי, אנחנו מנצחים את אוריקס ב-15 דקות. תאר לך לכולם יש את הנשק הזה? זהו, הוא מת. אין עזרה, נכון? אין עזרה. אני פה לידך יהיה דפוק. זה בגדר המלצה פה. כן. הנה, התקדמתי בקבל. לא, במרגיאן די. לא, זה עם השלוש בוסים הקטנים הדבר הזה. כן, מה נעשה? אז אם יש לך חרב, אז זה הזמן, אחי. יש לי חרב, יש לי אקזוטיק. אני הבעיה שאני לא יכול להשתמש בחרב שלי. למה? כי הכל אצלי אקזוטיק, ואין לי משהו אחר שהוא לא אקזוטיק. יאי. אחי, רפה. בוא נראה, אולי לאחד השחקנים השניים יש איזה משהו אקזוטיק? מה יש לך אקזוטיק? מה אתה משתמש? לג'נדרי. לג'נדרי, התכוונתי. Hold it down, איזה משימות, כאילו. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי פאק. הנה, הקבאבים האלה, מה היום קוראים להם קבאבים, לא קבאלים. קבאב. היי, סנייפרס. סנייפר הכי אופי בהיסטוריה. לא, זה לא, זה לא של הווקסים. מה, אתה פחק עליי כאילו? אחי. אם אוריקס היה חושב את זה עד הסוף, אחי, הייתי אומר לו, תקשיב, סנייפרים, שים את הווקסים. רגע. וואו, מה הולך פה. וואו. Whoa, whoa, whoa.
סתם הלך לי בגרזנים, סמק. גרזנים, פטישים. וואי. תגיד לי, איך אתה מת כל שנייה? מה נראה לך שאתה מת, אחי? מה? מה נראה לך? וואו, אוקיי, עזוב, תקח מה שאמרתי. וואו. מה, בא לי אותה אנטר רק בשביל להזיז את הקלוק הזה, זה היה זה. איזה קלוק? איזה קלוק יש להם שהוא כבר יפה. וואו, איזה דברה שלחתי שיש לי כזה, אוי שיט, קיימי כאילו שיט, ואז כזה מראים את הרגל, רואה את דברה של אנטר. איזה ענק זה. אני כזה שיט, דרכתי על חרה. לא רואה כזה תמונה של אנטר. יאללה, מתאים לי איזה עוד אקזוטי קינגרם כזה של... אוי, יחר עוד, לא. מה זה היה, אחי? מה זה? כאילו, התפוצץ פה פצצת אטום. ולעדיין לא היית שורד פה את הווייב הזה. בלעדיך? כאילו, חסר פה עוד בן אדם? כן. כאילו... מה? העיקר אתה מת. שבוע הבא Call of Duty וגם נעשה סטרימינג על Call of Duty אחי וזה יהיה כיף. מה... אם סטרימינג לשים את הגיגי לא יהיה פה. לא נוטשים אבל עוברים, משחקים ב-Call of Duty. תחשוב על זה. אוקיי, אז אני ודאבדאב נעשה את זה. סתם לגייס. אה, פאקינג גייס. וואלה, חתיכת סטייל, עשה לי טוב אותי, חתיכת חרה קטן. סתום את הפה, חתיכת קוקסיפות. יוט. נו, אחי, סתומא את ה... בפאר הזה, סטייל בטייק, הם יכולים לגרש אותך. הם לא יכולים לגרש את עצמם, כאילו? כן, מה שאתה? וואו, תקשיב, החץ שלו פשוט... רצח פה, עשה פה רצח המוני. יאללה, לא... יואו, תראה את הדרך. יואו, תראה איזה קדמנים. תקעי עליי, איפה אתה? תקעי עליי, תקעי עליי. איזה נדיר, אני נכנס להם לפני. יואו, זרק אותי. זרק אותי לקיר, זרק. תקשיבו, וואו, מה זה היה? זה לא... תקשיבו, אנחנו שחקים כמו חתיכת אוטיסטים, אני אשמח להחייה, כן? זה סיים. אני אשמח, זה לא אכפת לי, אתה רוצה להחייה? פאקינג גיי. בואי, אתה לא... הלאה, לא. הלאה, הוא פתח. הוא יפתח. הוא יפתח אל בב. יאללה. תקל, תקל עליי, תקל עליי. אוי, נו, מה עכשיו טייקים קשורים, נו? תקל, תלעני את זה, הוא רואה אותי. אוו! אז איפה אתה? אני לא מאמין, הרגו אותי אשכרה עם הסופר שלי. איזה גיי. לא מאמין. אין לי מושג איפה אתה. איפה אתה? תכנס דרך השער שהוא פתח הגוסט הזה, עבד עליו שעה, אתה לא זוכר? אימא לה, אחי, תקשיב, יש לך חוש כיוון הכי מטומטם ביקום, כאילו אתה פשוט אפס בזה. איזה שער, חתיכה תופיס. תמות. מי, אורוס פגט. אין לי כוח להסביר לך, ידיעות אחד. שעה פותח שער, נלחמים על החיים שלנו, איזה שער? הנה. אחי, אתה חתיכת זרעון שהתקלקל בדרך לביצית. אתה חתיכת זרעון שלא צריך להגיע לביצית בכלל. מצטער להגיד לך, אני הייתי הכי מהר בין הזרעונים. אתה חתיכת.
First context control. נו, אתה רוצה להפעיל אומו? יופי, תודה בני. יאללה, תכונן, יש את הגייז. גייז הוא ש... הולך את זה רפאי. אה, וואלה, 3 of coins. יש לי מופעל? לא, אני מופעל. קאבום! אני עזוב פה מעלה לא חיים, עזוב, אני פרקתי. מה פרק? איזה חיים, אחי? לא עלה לו שום חיים. עלה לו חיים, אחי. תקף. הרגתי אותו. אה, אחד לאמת נראה לי. כן, הרגתי אותו. מה לך? לא, לא, אתם לא הורגים אותי, אתם לא הורגים. כמובן. יש אבי אמור, שם באמצע. טוב שלא שם עובר אותו בפי ה... מה אחי, זה לא כזה בעייתי, אחי. אני שמעתי בפסקים, אני לא יודע מה איתך. אז תבזבז אותה מקסימום על הבוס. אני לא חושב שאתה אבי אמור שלי. טוב, בפסק. וואה, תלה אותי, תלה אותי, להשתיר כאילו אלה, לסורים. אוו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 
אני אשמוך עליך, אני אמות. איך חילעתי אותו תוך שנייה? כי אולי כולנו יורים עליו? לא, אתה שמן, כאילו שמנתי. חילעו לך את ה... אני לא רוצה להגיד פפיסקה, אחי. הנה, הנה, בוא נעשה להם את הקלוק הזה. לא הבנתי מאיפה מקביל את הקלוק. הם עושים את הקלוק, תקף. נו כן, זה למה דבדב אמר שהוא מנסה להרוג אותם, כי הוא רוצה את הקלוק. לא, לא הבנתי. מה, אתה מטומטם? לא יודע איך הולך. תקשיב, וואו, וואו, מה אנחנו עושים לו, אחי? אה, הוא לא מת. תפק, לאן הוא נעלם? לא תפק, זה פול, אין מושג. מה? הנה הוא חזר. מה, איך? וואט? הוא לא רוצה למות, מה הדבר הזה? הנה, הרגנו אותו. או, וואט תפק. יש, קיבלתי את הקלואו כזה? דבר לא קיבל? אה, הם לא, הוא לא נחשב, הם לא נחשבים אולטרה. וואט תפק? אני יודע. למה אתה חייל תפקים, יעתי? אה, נו, אפשר, אז יש לי אחד בהמתנה. איזה יפה כזה שבאנגדיורי הזה יש לך כזה מובל כחול זוהר כזה? כזה יושב אחי, מתצפת. איזה פרו כזה בא לשבת לידך. איזה? הוא... יאללה, קרוסיבלה. בוא נעשה עוד אחד ואז נלך. לא, לא, קרוסיבלה. עוד אחד ואז נלך, עוד אחד ואז נלך. לא, לא, יש לי חשק קבל רייד, נו. נו, נו, עוד אחד ואז נלך. יש לי חשק קבל רייד. נו, עוד אחד ואז נלך, נו, עוד אחד ואז נלך. זה גיי, נו. עוד אחד ואז נלך, עוד אחד ואז נלך. נו, נשאר לי עוד אחד, יא גיי, נו. עוד אחד ואז נלך. עוד אחד ואז אני הולך לקנות את ה-10 דולר. גיי. מה? מה אתה הולך? לקנות את ה-10 דולר. מה, כבר לא קנית? לא, חסר לי עוד 10 דולר, אמרתי לך. אה, אוקיי. גיי. אחד גיי.
נראה לי יצא לי משהו לג'נדרי. לא, יצא לי כלום. אפילו לג'נדרי לא יצא לי. כמה זה גרוע. כמה זה גרוע, חרא, איך. Guardians. Origin point is somewhere along the coast. Hi, Storm, חפרת. Hi, רגע, מה? אוי, יאללה, רספוטין. That's Rasputin. אוי, נו, רספוטין. קבל הזה, נו. קבל. הקבב. מה היום לא קוראים לקבל קבב? לא קוראים להם קבל, קוראים להם קבב. אוקיי? מהווקסים קוראים להם רקסים, אוקיי? וקסים זה רקסים, קבל זה קבב. ופולנית? פולן זה... לא יודע, רגע, אני צריך לחשוב על פולן. הייב זה... סיים? Hives alive. מה יש לנו עוד? רגע, יש hive, fallen, vexim. אז עוד יש. Taken זה making. תגיד לי, לאן טס פה? אוקיי, זה פה. You are doing the glitch or me? למה יש מיליון עיגולים? לא הבנתי. יאללה, עשה זאת. אתה בא לפה, אתה עומד פה. אנחנו עושים את זה בלייב, אתה יודע. ואז אתה יודע, ואז אתה ממשיך את החיים שלך כזה, אתה יודע. גליץ' הזה מפורסם בכל יוטיוב, מה זה משנה? Oh fuck! Oh my god! וואלה, כמה בוט יש לו, מה זה זה? אחי, אנחנו צריכים אותך מהר, אחי. פאק, אני מת. וואו, וואו, תקשיב, אחי, וואו. מה עושה לי? תקשיב, אתה לא שם, יא חתיכת אוטיסט. איזה, אתה פשוט... אתה עלוב בגליצ'ים, אחי. שמע. אתה הכי גיי ביקום עכשיו. זה גיי יוטיס. בוא, בוא אני אלמד אותך איך, בוא. עוד סתכל. פונדם. לא תגיד לי כאילו שאני אבין, למה? אני לא כך חוצפה הזאת. תקשיב, יוטיס. פה, אתה עומד פה. מלא. אתה עומד פה. מוציא את הגורט, שולף, מסתכל, אתה רואה את הקיר, ואז אתה יכול עדיין לשגר, ואז ברגע שאתה משגר את הרכב, אתה נכנס קדימה. למה אתה לא עושה את זה? כי אתה רצית. אתה מקבל בניה, גיי. תקשיב, אתה אוטיסט, אה? אני לא מציע. אתה ממש אוטיסט. לא, למה אתה מסתכל לשם? תעמוד ככה קודם, תעמוד ככה. תעמוד ככה, תסתכל לפה, תסתמד כמה שיותר שאתה יכול להכיר, תוציא את הגוסט, ואז תזוז טיפ-טיפה אחורה, ואז עוד שזה יאשר לך, מה אני לא מבין? או, תודה לאל. וואו, וואו, תקשיב, יואו, יואו. זה פלאקתי לי כזה, תקלה את הפעיל, מיקו. עכשיו פשוט אתה מפחד מבעל, אז אתה לא רוצה לקרוא. אתה רצית להיכנס, מה אתה רוצה ממני? לא, זה לא שבא, זה לא קורה לי. איפה השני בכלל?
fast as I can. And think this beautiful thing is a little easier for us. Shabbat Mochi, sorry. וואי, זה הרגע לבואה, תקשיב. מה אוכל, בואו. אני אשמורת שלי לראונד הבא. מי? איפה המועלות הזה, הנה? תקשיבו, תנטרלו את הוויזארד, יש פה אחת. הנה היא. יש פה איזה ימו. תקשיב, מה? וואו, שלוש טילים פספסתי על החרלוקה הזאת. נסתרה. איפה עוד אחד? אחד נסתר. נראה בטרן אל עד בטרן אל עד לא הבנתי מה זה עזר לנו אז בוא נעשה משהו לא מועיל יאללה, תודה לאל, סיימנו את זה, יאללה בוא בגיון, חודר, חודר Вот что ли, бодек тайняны. Полете. I'm detecting comms deep in the vault. Anyone with a radio could have picked up Rasputin's distress call. If we don't shut it down, half the Cosmodrome could be in his front door. לא שעכשיו הוא ריק. מי? מרגע האזור הזה כזה אני יודע שאני אקח פה מה זה דם טוב אבל סלח לי אני חייב חייב יש לך רצון להתאבד עם החרב וואו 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 וואו, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז, אוקיי. Could try to hack us through it, but Rasputin might handle that poorly. His system's already stressed. אה, וואו, זה היה חסית מהר. תראה, אני לימון. סיסטמה סלומה, מניסיון רון, זכושינות לגירותי קונטרמר. He's not happy. You're through. That's all that matters right now. יאללה, מי רץ להביא? האנטר, יאללה, האנטר הוא טוב בשביל זה. Someday we'll establish communications with the war mind. Speak to it, understand it. If we are ever to reach a second goal, it will be with Rasputin at our side. גלמתי לו את זה. רוץ, אלון, רוץ. יורים לי אולי? לא, לא, זוז משם! זוז משם, אלון, הם עושה שם ספאונד! היי
טוב, יאללה, סיימנו? יאללה, בואו נזוז. גארדיאן דאון! של מושג נחמד. אוו, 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 אוו. לוק מפה, מפגר, לוק. הוא יוכל עליי עם החרב, הוא חושב. אוי, אתה מלגר. היי, אני מת, תחי אותי. זרו, זרו, מאחוריך, זרו. מה? איך הוא לא מת? תחי אותי, מה זה משנה? תחי. עכשיו יהיה פה את ה... קוראים לזה? מה? קוראים את הגול הזה? לסגול? נו, לעינה הסגולה. איך קוראים להם? וואו, ברח לי. וואו, אתה מפגר? סרוורוס, משהו כזה, סרוורוס? סרוויטור, סרוויטור. סרוויטור, זהו. סרוורוס. הארי פוטר עשינו מזה. לקחת את הגוסט פה? יש פה גוסט אם אתה רוצה. אני לקחתי אותם מזמן, אני שואל אותך. אוקיי, יש לי אקזוטיק. אוקיי, 3 of coin is on. 3 of coin? עכשיו יוצא לי 3 of coin, לא מעניין אותי. יאללה, אני גם אשים, אתה יודע מה? אני אשים פעמיים. זה עשיר, מפריע. או פאק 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 פאק. דיברנו על הזין הקטן הזה? נתנו לא, אוקיי, חסנו. זמן לי היה ביהם עושה. ריסקור אני חורמוד יזורה, אני נדל לא דגזור את זה. אני חייב לביהם, וואי, חייב, דחוף. אם היה לך את הידיים שלי, זה היה לך עכשיו הרבה ביהם. ואז ידיים אחר הסלמי. כמו היה תורה, כמו זה מפחיד. אופס, שוקר. אולי הוא שוקר. כן. אוקיי. בוא נגמר. אוקיי, תקדם. דברים. סבא. אני ממש לא איך עומד. יאללה, תראה בו, דניאל. אופה. אוקיי, רח, run for it. אה, VMO, בואו יהיה פה VMO, מה? יש הרבה VMO על הרצפה. יש הסנייפרים מתים עכשיו. שפה, אז מודה פאקה. תן לי, פליז, תן לי אקזוטי, פליז. איך אתה דבר, בנזי, כאילו, באמת. תרצח אותו כבר. איזה אקזוטי, כן. אופה, נראה לי נפל לי. נראה לי נפל לי שם. נפל לי הרבה. יש! אבל זה צ'סט. לא אקזוטיק אבל. אקזוטיק, כן. זה כבר ראיתי. לא יודע. בוא נה, איזה מזלי סטומו, יו.
The skies will remain free of weapons for the time being. So what you mean, man? טוב, אני אף לקנות $10, תאחל לי בהצלחה. הלוואי שיבלע לך כרטיס אשראי. מה שמחה כבר. אני אף לקנות את הכרטיס, תאחל לי בהצלחה, גוד לק. סבוד. ביי. ביי. Okay. טוב, פה נגמר הסטרים.